טוב, אז עכשיו שדיבה, שהייתה בת זוג של ריקו במשך 6 שנים, הלכה הביתה, וריקו נשאר לבד בכלוב, הגיע הזמן שריקו ילך הביתה. נכון? הדובדבנית שלנו הלכה, החברה הכי טובה שלו, שהתקרבלה איתו בלילות הקרים. עכשיו הנסיך שלי הוא עצובי. תראו איזה דבר. לא, יש דברים כאלה. מה זה כמה הוא רוצה הביתה? כמה הוא צריך בית שיפנקו אותו? איך דבר כזה? כל כך הרבה זמן מחכה לו בקום, ונהיה חורף ואפור, ודיבה שלו הלכה הביתה. אבל אנחנו שמחים שדיבה הלכה, נכון? אנחנו שמחים שדיבה בבית. עכשיו גם ריקו רוצה להיות בבית, נכון ילד? נכון?